מה נראה לה? עצמות? ככה צריך שריקי! אבל שאתם מופיעים פה, סמכונים. כן. זה פריקי שריקי, כמו צ'יינג'ר וסקולקו. וי ביי! הרוצים למטה בדסקריפשן! יאה! אוקיי, בוא נעשה את זה. היא קראה לי אישה, כאילו שאני גבר. את יורדת עליי? אז עוד תסיימי בגבר. מה אם יש לי צמות? זה לא אומר שאני בת, תזכירי לי מי המלכה. אה כן, לא, את חושבת שאני איזה סוג של דוגמנית? אולי אני בכלל מהפרת שקוראים לשלומית? פשוט אפילו בשבילך אני גידלתי לי זה כאן רוסטד. מספר האייקים שלך קטן. חושבת שהפוטושופ שלי גרוע, אז רק שתדע שהמוח שלה תקוע. זה נכון. בטח נעלבתי, זה שיר די קשה, אבל השיר עוד לא נגמר, תתרגלי לזה. זה רק התחיל, זה לא נגמר, התחלה קלה. סוף מה? השיר מוכר, הוא לא עוצר, הוא רק הולך ומתגבר, הוא לא נפסק מכת ברק. אין קשר! הנה חדה. אוקיי, לאן הלכת? בוא נחזור לנושא. יו, יו, יו. את חושבת, אני לא יפה? רגע. חושבת? חושבת? וואו, זה הישג אדיר, איך את יכולה? כמובן. עם המוח שלה, את עושה לי בחילה. טוב, בוא נעזוב אותו, זה לא חשוב. בוא נתמקד בך, ב-IQ שלך עצוב. כן? רגע, הוא לא כאן. האמת ש... קצת מטומטם. טוב, חשבתי על זה, ובעצם צודקת. הוא דומה קצת לפאק, בתמונה זו או אחרת. אבל אם את חושבת שהוא דומה לדוגמני, לדעתי, את קצת מטורפת. את קוראת לי ידין? על מה את מדברת? הרגתי כבר שני אנשים וסיימתי חוברת. תאמיני, אני הכי קשוח במדינה, ואם את לא מאמינה, את חתיכת גינה. את מתקנת אותי על מילים כמו הילד ועל, תסתכלי במראה, את נראית כמו גלגל. זה קל. האמת שאת בכלל לא שמנה, את די רזה. תומר, תחזור לשיר. אוקיי, אוקיי, אני ממשיך. אז בואו עכשיו נסיים את השיר שהוא בכלל לא כמוך. כן, כי הוא אדיר. אז אני חושב שנעלב בו מספיק, כי עם כל הירידות אני חייב להפסיק. אולי המוח שלך לא הבין את השיר, הוא קצת טריקי, ויש דבר אחד שאת צריכה לדעת, אל תתעסקי עם הפריקי שריקי. יו! תומר, זה אחלה דיסלאפ. רגע. מאיפה מגיעה המוזיקה? אני, אתם עדיין לא אמרתם לי, מאיפה מגיעה המוזיקה? אני גם לא יודע. מה זה שם? מה? מה זה? זה לא היא. לא.